אני אמות כאליהו, והיום שבר כלי, בלי תורה בלי חוכמה, בלי תורה בלי חוכמה בלי הדר. והיום שבר כלי, בלי תורה בלי חוכמה, בלי תורה בלי חוכמה בלי הדר. זכני למות, זכני למות, כיהודי, כיהודי, כיהודי פשוט, לא חכם, לא צדיק, לא נביא, רק יהודי פשוט. פעם חשבתי אני חכם כשלמה, פעם אמרתי אני משה רבנו, פעם ידעתי אני אמות כאליהו. היום שבר כלי, בלי תורה בלי חוכמה, בלי תורה בלי חוכמה בלי הדר. והיום שבר כלי, בלי תורה בלי חוכמה, בלי תורה בלי חוכמה בלי הדר. זכני למות, זכני למות, כיהודי, כיהודי, כיהודי פשוט, לא חכם, לא צדיק, לא נביא, רק יהודי פשוט. אתה יודע רק לסתור. רק הכבוד חשוב בעיניך. כל תורתך היא אמצעי לניפוח גאוותך. אני לומד בדיוק כפי שהמלמד שלי לימד אותי. אבל אינך יודע, המלמד שלך נפטר מן העולם, והוא מתייסר ייסורי תופת, עובר 7 מדורי גיהנום, וכל תורתך לא תציל אותו עד שלא תוציא מלבך את השורשים המורעלים שתורתו הצליחה בך. רחם עליו חנן ימין, חוס על נשמתו ועל נשמתך, שכח את כישרונך, שכח את תורתך, למד את התורה לשמה. הוא לא סימפטי, לא נחמד, לא נחמד, גם תורה הוא לא למד, אני לא אמד, רק מכסף מתלהב ואף אחד הוא לא אוהב. אפשר לומר בלי שום בושה שהאיש הזה רשע, רע לאדם ולאלוקים, כולם ממנו מתרחקים. אם כן תגידו ידידיי, בוא נשכח אותו ודי. אדם כזה אכזר וגורל לא שייך כלל לציבור. אנשים כל כך דוחים, הם בשבילנו לא אחים. וכל אדם מיד שואל, מה הם קשורים לישראל? ואם אתם חושבים שהוא יצא לשממה, הרי שיש בידכם טעות איומה. במקום למדבר של חולות יצא הצעיר, למדבר הגדול ברחובה של עיר. תשוש, עייף, בלי אף חבר אמת, ואיש לא אכפת אם אתה חי או מת. הולך בתוך המון אדם, מרגיש לבד, וכל רגש חם מזמן כבר עבד. לס וגאס, תל אביב, ניו יורק, פריז, מתייחסים לאנשים כאל בשר באטליז. במהירות כולם רצים מבועלים,
במרדף אינסופי אחרי האלילים, בניסיון נואש להתחכך באיזושהי נקודה, בכסף, במין, ביופי, במדע, והכל מיידי וזמין ונמכר לכולם, והכל מציף את כל העולם. התקרבו היטב, הקשיבו גם אתם לשתיקתו הנוראה של המדבר המטמטם. הכסף, השערות, אני מוכר ב8, כמה האור? 7 לא, בן, כמה עצמות, העצמות 12 לקילו 50% הנחה. כן, אדוני מנהל הספק, יש לנו דיל חדש, קנת חול ולב, הוסף 5 שקלים, קבל אותו. שער הדולר ירד מתחת ללבלב, אז תמשכן את התוצפתן. הלו, בים, זה בום, היי. כן, בים, זה בום. הלו, שם זה בים, זה בים, זה בום. הכוח! היופי! הגזרות, הגזרות אבקש לדעת שיש משמעות לסבלי. האם הוא יוסיף לך כבוד בשבילך, בשבילך ולא בשבילי? כן, מי לשבת לידך. la la la